כי אם את לא, כי אם את אומרת שזה שזה נוח לך, זה מחייב אותך לשבת, ואת גם חייבת לחשוב שזה נוח לך. אני אגיד לך, כי זה לא משנה כבר. את בוחרת עכשיו לשבת? זה מה שאני שואל, לא אכפת לי עם כל השאר הסיפורים. האם את כרגע זו שבוחרת לשבת? אני אתן לך דוגמה. כמה זמן את יושבת? 10 דקות? דוגמה. את יכולה לעמוד? עכשיו. זה שהתיישבת לפני 10 דקות, זה מחייב אותך כרגע לשבת? לא, את יכולה בכל שנייה, זה לשבת, את יכולה להגיד, עכשיו אני רוצה לעמוד. נכון. זאת אומרת, זה שאת כבר יושבת, זה אומר שכרגע את בוחרת להישאר לשבת. כי אם יש שריפה, את כרגע תבחרי לעמוד. ואם כרגע נגיד נסיים, אז כרגע תבחרי לעמוד. ובגלל שאנחנו מדברים, לכן כרגע את בוחרת לשבת. נכון. עכשיו, אני שואל, למה כרגע את בוחרת לשבת? אני מקשיבה לשירות. יפה. וזה מחייב אותך לשבת? לא. אז למה את יושבת? לא חושבת על זה אף פעם? לא. אז הנה, עכשיו אנחנו חושבים. עכשיו תרכזי. נגיד יבוא חוכמולוג ויגיד, מה אכפת לי למה אני יושב? בסדר? אוקיי, בוא, אני יושב, בסדר. בוחרת, לא בוחרת, מה מעניין אותי? בסדר? עכשיו בואי תקשבי עם משהו אחר. יש משהו בחיים שמציק לך? כן. כן, אחרת לא יבא, נכון? נכון. מה מציק לך? דוגמה? דוגמה. מה מציק לך? דוגמה. כן. אתה יועץ לענייני ייעוצים? כן. בסדר, מה מציק לך? המשך הדרך המקצועית. המשך הדרך המקצועית. אז מה מציק בעצם? ש... אני לא מעניין לי עכשיו בדרך המקצועית שלי. יפה. סטופ, עכשיו. אם היה מעניין לך בדרך המקצועית שלך, הייתה לך בעיה? לא. לא, זאת אומרת, שלם יש לך בעיה, כי את לא רוצה את הדרך המקצועית הקיימת. נכון. זאת אומרת שיש משהו... שזאת אומרת שכרגע את מרגישה רע ולא טוב, בגלל שאת לא רוצה. נכון. עכשיו, למה את לא רוצה את הדרך הקיימת? כי היא גורמת לי להרגיש לא טוב. למה גורמת לי להרגיש לא טוב? כי משעממת לך. למה משעממת לך? כי את לא רוצה אותה. למה את לא רוצה אותה? משעממת לך. למה משעממת לך? כי את לא רוצה אותה. אז בואי נעשה. זה משעמם לך, וזה משעמם לך כי את לא רוצה, ואת לא רוצה כי זה משעמם. נכון. ולמה זה משעמם ואת לא רוצה? בואי נלך אחד אחורה, כי אני שאל שאלה אחרת. בואי נניח שזה משעמם, זו עובדה קיימת, ולא רוצה, זו עובדה קיימת. השאלה שלי היא, האם את בוחרת להשתעמם מזה או לא? כי אם כן... אבל אני יכול לא להשתעמם. רגע, תביני למה זה אנחנו שואלים. למה אכפת לי? אני לא רוצה את זה וזהו, מה אכפת לי למה אני בוחרת את זה או לא? כי אם את תגלי איפה בתוכך, את יכולה להגיד, זה לא משעמם אותי, אז את לא תלחצי מכך שזה משעמם אותך. כי תגידי, מה, אני, אם אני רוצה בשנייה זה מעניין אותי. אז אני יכולה לשאול הפוך, זאת אומרת, אני מוכנת לעצמי לה... עכשיו, נגיד בן אדם לשבת על הכיסא, בוא לא אכפת לי למה, אוקיי? אבל שרע לך ממשהו, מאוד אכפת לך שרע לך. עכשיו, השאלה היא למה רע לך? את אומרת, אני בוחרת להשתעמם מזה. עכשיו, השאלה אם את בוחרת או לא. אם את בוחרת להשתעמם מזה, אם את שבוחרת, זאת אומרת, שאת בוחרת להרגיש רע. אבל אם את היית מודעת, אם את באמת בוחרת, ובאמת היית מודעת לכך שאת בוחרת, אז לא היית מרגישה רע. זאת אומרת, אני בוחרת לומר שזה משעמם, ולכן אני מרגישה רע. אבל אז את כבר לא באמת מרגישה רע, כי את בוחרת להרגיש רע. זה מה שקורה. אבל מה שקורה, אבל זה נכון לגבי כל הבעיות בחיים. אבל את אומרת, לא, אני לא יכולה להתנגד לזה, אני לא יכולה להתנגד לזה. רגע, אבל יש לך בחירה. מה זאת אומרת? מה, אין לך בחירה? את לא יכולה להתנגד? אני יכולה להגיד, לא, אני רוצה להתעניין בזה. מה, מאיפה בא רצון? שאת אומרת, אני לא רוצה את העבודה הזאת, מי מחליט אם תרצי את העבודה הזאת או לא? כי אם יתברר לך שמי שאחראי למה שאת, לזה שמשעמם לך בעבודה זה לא את, אם יתברר לך, ונגיד שתגלי שמי שאחראי לכך שמשעמם לך בעבודה זה אלוהים, נניח יש אלוהים, תגלי, גילינו יש אלוהים, אז תנסי להבין מה השיקולים שלו, מה האינטרסים שלו. כי אם הוא אחראי לכך שהעבודה משעממת אותך, אז את מבינה שזה לא יעזור לך אם תהיה לעבודה אחרת. נכון. כי הוא יכול בשנייה להגיד, גם שם משעמם לך. נכון. אז זה לא מעניין אותך להבין? את מבינה, חייב להבין. עכשיו, מה אנחנו בעצם שואלים? מי אחראי למה שאת רוצה? מי אחראי למה שאת מרגישה? הבנת? כן. אז בואי ניקח דבר אחד ונבדוק אותו. אני רוצה שנייה... בעצם אני מבין ככה. שנייה. תנסי לחשוב איזה רצון הכי מציק לך, או איזה תחושה הכי מציקה לך,
או איזה משהו בעולם הכי מציג לך, ונבדוק מה קורה מאחוריו. זהו, תחשבי שני אחת שאני עונה לו תוך כדי. כן. אני אומר בעצם, המצב הוא כזה, אני לא בוחר, אבל יש לי חוויה בחירה בגלל שיש לי אפשרויות. אתה, תקשיב. תקשיב, תתרכז. אתה רוצה את האמת, התשובה היא פשוטה. יש, הכל אחד. אתה לא מבין מה זה הכל אחד. אז אני אתן לך תשובה בסקל שלך. יש אלוהים שהוא מחליט, שהוא בוחר הכל, והוא מחליט ליצור אותך, שזה אתה בכלל, אתה אלוהים, אתה אלוהים הגדול, שאתה אומר, עזוב, מה, אני אהיה גדול, בוא נעשה שאני אהיה קטן, נכניס את עצמי, נפצל את עצמי לאין סוף חלקים, ושכל חלק יחשוב שהוא בעצמו עושה, ושיחשוב שהוא בוחר, ושהוא מה שאתה רוצה. אבל החוויה הבחירה זה בגלל שיש אפשרויות בעצם? לא, החוויה הבחירה זה בגלל שאתה כאלוהים רוצה לגרום לעצמך לחשוב ש... אוקיי, יש חוויה בחירה. תכלס, אבל תכלס, במקום שבחות שאני מסתכל. ואם אתה רוצה ותשאל למי גורם לאלוהים, אה? כי הכל אחד. כי אחר כך יש גם עוד קצת שאלה. כן. כי תכלס, שואלים על בחירה, הבחירה עצמה היא יותר חוויה של בעצם התגשמות, אני מתאר לזה, התממשות הרצון שלך. כאילו, הבחירה היא תלות של הרצון שלך בכלל, כאילו, זה לא... הבחירה היא חוויה, היא כאילו, אוקיי, רציתי ככה, אוקיי, אז עשיתי, ולכן אני מרגיש בחירה. אבל תכלס, מה שיותר מעניין זה הרצון עצמו, הוא לא בעיה, טיפו. כי אני כפוף לרצון שלי, כמו איזה כלב אחריו. מה שהוא רוצה, אני חייב אחריו, אני לא יכול להתנגד לרצון שלי. ואם אני אתנגד לרצון שלי, לרצון אחר, אז אני עדיין אתקרב לרצון שלי. אני כל הזמן אחרי הרצון שלי, אז הבחירה היא חרטה, כאילו, אוקיי. אתה מרגיש שעשית, סבבה. זה כמו שתחשוב ששני כלבים מושכים אותך, משני צדדים, וכדי לברוח מאחד, אתה צריך ששני משוך יותר חזק. כן. בואי נצלח, נמשיך. כן, בואי נבדוק. מה את רוצה שנבדוק? חשבת על זה? מה את רוצה שנבדוק? למה אין טעם לחיים? זה מה שרצית לך? לא לחיים, בחיים, כן. אוקיי. עכשיו, תראי, זה נושא בפני עצמו. אני כרגע רוצה להסתכל בהיבט של הבחירה. לא, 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 אני, אין לא אכפת לי, אני רק רוצה להוביל אותך לחוויה שאת המצומצמת, לא בוחרת. ובגיד משם הבאה התחושה הזאת. אוקיי, שנייה. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. יש משהו שאת חושבת שאת בוחרת בחיים שלך? לא. שום דבר, אין לך שום בחירה. לא, לא, לא. אבל לפני שנייה אמרת, אני בוחרת לשבת עכשיו. גם אני נפחקתי איתך בשביל שאני אתן דוגמה, אז אני אביא מה הדוגמה, את מה שחסר לי בחוליה של ההסבר. אבל אם קודם באמת היית חושבת שאת לא בוחרת כלום, אז לא היית צריכה עוד הסבר. לא, זה לא בחירה. אם את לא בוחרת, אז מה השאלה? אני לא שואל, אני לא אומר, תקשיבי, אני לא אומר אם יש עוד דברים שלא מנת לבחור. אני אומר, את חובה שאת בכלל לא בוחרת, אפילו לא פיפס אחוז, את לא בוחרת אם לשים את האצבע ככה או ככה? שלא, את לא בוחרת. לא, זה הכל מלמעלה. זה בחלק ממתוכי, אבל בחלק אחר שבתוכי. מה זה? שאלה את חובה, איזה? בחלק... רגע, והיא בוחרת? גם לא, בטעמת. אז מבחינתך, יש הבדל בין רובוט לבין אדם? לא. שום הבדל? עכשיו את רואה את הרובוט נופל... עכשיו את רואה את הרובוט נופל עליו גג, את מצילה אותו? בידיעה. את רואה רובוט שנופל עליו גג, את מצילה אותו? לא. למה אותה את מצילה? אותה? אם אני מחליטה, אז אני מצילה אותו. זה לא מובן מאליו שאני מצילה אותה. את חושבת, עכשיו בחבר... אני מרגישה כלפיה. למה? אבל למה? מה היא שונה מרובוט? מה היא שונה עבורי מרובוט? כן. רובוט לא יודע שהוא... יודע שהוא רובוט, ואנחנו לא יודעים שאנחנו רובוטים. אותם, רובוט לא יודע... אותם, אותם. רובוט? לא יודע. יודע שהוא רובוט? כן. אוקיי. אנחנו לא יודעים. אבל גם את אמרת שאת יודעת שאת רובוט. אתה עשית את זה. את אמרת שאת יודעת שאת רובוט. כן. אז גם את יודעת שאת רובוט. כן. אז מה את שונה מרובוט לבנתי? אתה לא שאתה מה אני שונה, שאתה מה היא שונה. מה היא שונה מרובוט? את שונה מרובוט? אני... כן, כי אני חושבת שהתחושה כן, שאני רובוט... כן, במה את שונה מרובוט, כן. היא לא... במה את שונה מרובוט? היא משהו שבא והולך, הוא לא משהו שהוא... היא משהו שאני מתנגדת לו, בסדר? לא הבנתי במה את שונה מרובוט. התודעה שלו שהוא רובוט היא תמידית, התודעה שלי שאני רובוט, היא זמנית, היא ראית, היא באה והולכת. קודם כל, את לא יודעת מה התודעה שלו. זה דבר ראשון. יכול להיות שהוא רובוט שהוא כל הזמן חושב שהוא לא רובוט. יכול להיות, את לא יודעת מה התודעה שלו. אבל אני שואל שאלה אחרת. זה שאת עובר לך פעם תודעה, שאת חושבת שאת רובוט ופעם לא, זה לא אומר שאת לא רובוט. לא,
נכון, זה מה שאמרת. אז במה את שונה ממנו? מבחינה אובייקטיבית, מה את שונה ממנו? כי את לפעמים חושבת שאת לא רובוט, וזה את שונה ממנו. אז אני תשובה בשבילך. אני לא יודעת, כי אני לא יודעת. את לא נותנת תשובה בשבילי, אני נותנת תשובה בשבילך. בשביל למה את חושבת שאת שונה? יש לי שאלה קטנה. רגע, תעצור, תעצור. איך רובוט יכול לשאול מה אתה בחיים? אתה תעצור. הנה עובדה שואל. הוא לא יודע שהוא לא רובוט. הנה עובדה אתה שואל, תקשיבי. זה לא אין לי תשובה בשבילי. אני אסביר לך למה. כן. אם באמת לא הייתה לך תשובה, מה פירוש האמירה אין לי תשובה בשבילי? פירושו אני לא יודעת. אבל אם באמת היית בחווה שאת לא יודעת אם יש הבדל בינך לבין רובוט, היית מתייחסת אחרת לחיים. את לא בעיה, את אומרת, תראה, אין לי תשובה כרגע, אבל אני חושבת שיש הבדל. ובאמת בחוויה הזאת הולכת ביום יום, לא יודעת מה ההבדל בינך לבין רובוט? ברמת העיקרון, זה תמיד בהסתייגות. שאומרים ברמת העיקרון, זה תמיד בהסתייגות. אוקיי, תוריד את שתי המילים. לא, אני לא יוריד. אתה אמרת את האמת. ברמת העיקרון, אבל ביום יום שאני אומרת לבן שלי, תביא לי זה וזה, את לא אומרת, רגע, מה אני שונה מרובוט? למה אני צריכה את זה? מה התכלית? אני יכולה לנסות להסביר את זה מנקודה אחת, כי אני לא יודעת לספר את זה. כן, תסבירי. זה ברמת העיקרון ביום יום, שמה שבאמת דוגמאות, אז יש לי תחושה של טעם לחיים, אוקיי? וברמה, זה לא עיקרון או לא עיקרון, במקום שאני חווה רובוט, אין לי טעם לחיים. אז הבנת, את מתכוונת שלפעמים את חובה שאת חיה בלי סיבה, ואז את חיה כמו רובוט, ולפעמים את חובה שאת חיה עם מטרה ותכלית וזה, ואת לא רובוט. לא. זה מה שהתכוונת. לא. מה התכוונת? מה את באה לומר? תקשיבי, אנחנו עכשיו עוד פעם עוברים נושא. זה לא קשור בכלל לדוגמה שנתת. תקשיבי שנייה, אנחנו עוד פעם עוברים נושא. אני רגע אחד רוצה להגיד משהו פשוט. אני רוצה להביא אותך להכרה, שתדעי שאת חלק מהמנגנון. ושתדעי שכש המציאות מחליטה שתזוזי את זזה, שהיא מחליטה שתחשבי שאת רובוט, את חושבת שאת רובוט, שהיא מחליטה שתגידי, יש לי סיבה, יש לי סיבה. אבל השאלה שאני אחרת מהמנגנון. שאני רוצה שתחווי את זה, ביום יום 24 שעות. זהו. עכשיו איך תחווי, אם תתבונני בזה. לא, אני חלק מהמנגנון, אבל יש לי גם את המרחב פעולה שלי. נכון. כי אם הייתה, אם היא לא הייתה, אם היא הייתה חלק מהמנגנון, היא לא הייתה שואלת מה אתה, זה המנגנון. ואתה יודע שאתה עכשיו מטעה. גם. הנה, אתה חלק מהמנגנון ואתה שואל. עזוב, זה לא נכון ברמה הלבית. למה? אני רוצה לגלות לך סוד. מה זה שמחה אמיתית בעצם? זה השאלה? אין לי מושג. בוא נתקדם קדימה. שנייה. תחפש בפרק על שמחה אמיתית. עכשיו יש פרק על שמחה אמיתית. עכשיו בוא נתרכז. לגבייך. אני רוצה לגלות לך משהו שהוא ברור מאליו, אבל הוא ברור מדי, ולכן את לא מבינה אותו. אוקיי? אם עכשיו, עכשיו איך יכול להיות, אם זה ברור מאליו, אם זה כל כך ברור, למה אני לא מבינה אותו? אני אסביר בפשיטות. אם עכשיו היית רואה